דוי פונט, זה בלק ניסה. מקום מדהים, על יד הים, המקום הכי יקר. קיסריה דומלה, היא לא מגיעה אפילו לציפורן שלה, אבל הכל נקי, הכל ירוק. כאן הבתים, הבתים שווים פה 50 עד 100 מיליון, מיליון דולר לדירה. תסתכלו על הבתים, תסתכלו מסביב, אין דברים כאלה. ממש מדהים. הים שקט, הים ירגוע, היום הוא כחול. ממש כיף, כיף אמיתי לראות. האוויר פה ממש נקי וצלול. ממש תענוג להן. אנשים מאוד נחמדים פה, באים, עושים פיקניקים. יש המון שולחנות, דואגים, דאגו שיהיה להם מקום גם לעשות על האש, מנגל, מנגל קבוע. לא צריך להביא את המנגל. אמריקה מתוכננת בכל הדברים לצורך האזרח. אתם תסתכלו ליד המנגל, זה המנגל, זה המנגל. יש פה איזה 100 מנגלים כאלה. יש לכם את הפחי השפע, יש בריזיות, אין מקום כזה. אמריקה